סימן שינון זין, סעיף א'. הסעיף שלנו עוסק בעניין שפיכת מי שופכים מהבית אל החצר בשבת. לכאורה אין שום איסור בשפיכת מי השופכים מהבית אל החצר. הבית הוא רשות היחיד, החצר גם היא רשות היחיד, הוא מוציא מרשות היחיד אחת אל רשות היחיד אחרת. לכאורה מדאורייתא אין בזה שום איסור. מדרבנן חז"ל גזרו. ולמה? למה חז"ל גזרו? חז"ל שיערו שכמות המים שאדם משתמש בה במשך היום לכלל הצרכים שלו זה שעתיים. שעתיים של מים אדם משתמש במשך היום לכל הצרכים שלו, לרחוץ פניו, ידיו, רגליו, לשאר הצרכים שאדם צריך אותם במשך היום. כמות של שעתיים מים צריך קרקע בשיעור של 400 על 400 כדי שהם ייבלעו בתוכה. קרקע בשיעור פחות מ-400 על 400 אין בה מספיק מקום כדי לבלוע מים בשיעור של שעתיים. ממילא, חז"ל חששו. שמא אדם ישפוך מים בשבת מהבית אל החצר, ומכיוון שהחצר קטנה משיעור של פחות מ-400 על 400, היא לא יכולה לספוג לתוכה כמות מים של שעתיים, ממילא הוא ירצה שהמים האלה יצאו החוצה לרשות הרבים. חששו חז"ל שמה הוא ישפוך להדיה את המים לרשות הרבים, כי הרי החצר לא יכולה לקלוט מים בשיעור של שעתיים. לכן חז"ל גזרו ואמרו, חצר שאין בה 400 על 400, חצר שהיא קטנה יותר משיעור של 400 על 400, אסור לשפוך לתוכה מי שופכין מהבית. ולמה? כי מכיוון שאין בה מספיק, אין בה שיעור מספיק כדי לספוג לתוכה כמות של שעתיים, חששו חז"ל, שמה הוא ישפוך להדיה כדי שהמים יזובו לרשות הרבים, כי הוא הרי לא רוצה שהחצר שלו תהיה מטונפת במי שופכין. לכן חז"ל, בעיקר בחצר קטנה, פחות מ-400 על 400, גזרו חז"ל ואמרו שאסור לשפוך לתוכה מי שופכים גם בפחות משיעור של שעתיים. גזירה שמה הוא ישפוך שעתיים, ואז כדי שהחצר לא תתלכלך ממי השופכים, הוא ישפוך אותם לרשות הרבים. נו, מה יעשה אדם שהחצר שלו קטנה מ-400 על 400? מה הוא יעשה עם מי השופכים שיש לו? יש היצעה נוספת. שיחפור בחצר גומה מספיק גדולה כדי לקלוט לתוכה שעתיים של מי שופכים. הגומה לא חייבת להיות בחצר. גם אם הגומה ברשות הרבים הסמוכה לחצר, גם הדין הוא שזה בסדר. כי הוא ישפוך לתוך הגומה, הגומה עם אוקו עם פטור. אם יש בעומקה יותר משלושה טפחים, זה מוקו עם פטור. ובאופן הזה מותר לו לשפוך מים מהבית אל החצר. או בימות הגשמים. בימות הגשמים בלאו הכי החצרות מלאים בשופכים, אז בזה חז"ל לא חששו. נקרא בפנים את הסעיף. חצר שפחותה מארבע אמות על ארבע אמות, שהיא סמוכה לרשות הרבים. בסוף הסעיף נלמד שאם החצר סמוכה לקרמליס, חז"ל לא גזרו. כי גם אם הוא ישפוך להדיה את מי השופכים לקרמליס, אין בזה איסור דאורייתא, רק איסור דרבנן. חצר שסמוכה לרשות הרבים, חששו חז"ל, שמא אם החצר היא קטנה, שמא בכדי שהחצר לא תתענף ממי השופכים, כי היא לא יכולה לספוג לתוכה, להבליע לתוכה את מי השופכים, הוא ירצה שהם יזובו לרשות הרבים. נקרא שוב, חצר שפחותה מ-400 על 400, שהיא סמוכה לרשות הרבים. אין שופכים לתוכה מי שופכים בשבת בימות החמה. למה? שכיוון שאין בחצר 400 על 400, אין בה מספיק מקום בכדי לספוג לתוכה שעתיים של מים. שעתיים של מים זה השיעור ששיערו חז"ל שנצרכת לאדם במשך היום לכל התשמישים שלו. והווה כאילו שופך לרשות הרבים, כדי שהחצר לא תתענף, הוא ירצה שהמים יזובו לרשות הרבים, ואז הוא יבוא לשפוך לאדיה את המים לרשות הרבים בשבת, ולעבור על איסור היצוא מרשוס לרשוס. נו, מה יעשה אדם שהחצר שלו קטנה מ-400 על 400?
מה הוא יעשה עם מי שופכים שיש לו בבית? לאיפה הוא ישפוך אותם? אסור לשפוך בשבת לתוך החצר. אומר השולחן אורך, לכך צריך לעשות דגומה שתאה חללה מחזקת שעתיים. אין לך 400 על 400 בחצר, תחפור גומה, מה השיעור של הגומה שמחזקת שעתיים, וכל גומה שהיא חצי אמה על חצי אמה ברום שלושה חומשי אמה מחזקת שעתיים. זה השיעור. השיעור הוא מה? חצי אמה על חצי אמה ברום שלושה חומשי אמה מחזקת שעתיים. בין אם יעשנה בפנים בחצר או בחוץ, הגומה לא חייבת להיות בתוך החצר, גם אם הגומה ברשות הרבים הסמוכה לחצר, מכיוון שיש בה מספיק שיעור כדי לקלוט את 100 גשמים, מותר כבר לשפוך את 100 שופכים לתוך החצר. אלא שאם יעשנה בחוץ, צריך לחסותה בנסרים, כדי שתהיה מוקום פטור, ויפלו המים מידו למוקום פטור. באופן אומר המשנה ברורה שהגומה היא, יש בה עומק של יותר משלושה טפחים, אז היא מוקו עם פטור. אבל אם הגומה אין בה שיעור, אין בה עומק של שלושה טפחים, אז היא מתבטלת לרשות הרבים. נו, אז מה יועיל משהו חפר הגומה? הגומה גם היא רשות הרבים. לכן צריך שיחסה אותה בנסרים. על ידי הכיסוי בנסרים הוא מבדיל את הגומה מרשות הרבים. הגומה היא מוקו עם פטור, ואז גם אם מים נשפחים לתוכה אין בזה שום בעיה, הם נשפחו מרשות היחיד אל מוקו עם פטור. בכל מקרה צריך לחסות את המשנה ברורה אומר כדי שלא יהיה תקלה לרבים. וכיוון שיעשה גומה יכול לשפוך בה כל מה שירצה. המשנה ברורה מסביר שכוונת השולחן ערוך לומר שאף על פי שהגומה מלאה אין בה יותר מקום לקלוט. נו, אז איך מותר לו לשפוך בשבת מי שופכים? הגומה לא קולטת יותר. בכל זאת מותר. מכיוון שהוא עשה מה שחזל תקנו, חזל תקנו שיעשה גומה והוא עשה גומה, הרי בדיור אייסה בכלל אין בזה בעיה. בדיור אייסה מותר לשפוך מהבית לחצר, זה רק חשש דרבונון. הוא עשה מה שחזל גזרו, הוא עשה היכר, אז לכן, אף על פי שהגומה למעשה לא יכולה לקלוט, מכיוון שהוא עשה מה שחזל אמרו, זה מתיר לו לשפוך מים מהבית אל החצר. ואם אינה מחזקת שעתיים, לא ישפוך בכלל. אומר המשנה ברורה גם פחות משעתיים שלא ישפוך, כי גוזרים שמו ישפוך שעתיים. ואם יש בחצר 400, אפילו אורך וקוטין, לא צריך שיהיה 4 על 4, אפילו אם יש 8 על 2, שבסך הכל יש 16 אמות, זה גם מועיל, כי הם רואים לקלוט מי שופכים של שעתיים. או בימות הגשמים, בימות הגשמים בכל מקרה מותר, כי החצר מלוכלכת ממי גשמים, אז יהיה בה עוד שופכים. שאין אדם מקפיד על לכלוך חצרו, ואינו מתכוון שיצאו לחוץ, אומר המשנה ברורה. מותר לשפוך בה כל מה שירצה. בהמשך אומר השולחן ערוך שארבע אמות לא צריכים להיות דווקא בחצר. אם יש חצר ואכסדרה, סמוכים אחד לשני, בחצר יש שתי עמות, באכסדרה שתי עמות, שתיים מצטרפים יחד להשלים את השיעור. מסיים השולחן אורך ואומר, במה דבורים אמורים בחצר הסמוכה לרשות הרבים? אבל אם היא סמוכה לקרמליס, אפילו היא קטנה הרבה, אינה צריכה גומה אפילו במות החמה. למה? כי אם החצר סמוכה לקרמליס, גם אם הוא ישפוך לעדית מהשופכים לקרמליס, הוא לא יעבור על איסור דוי רייסה. ממילא חזל לא גזרו עד כדי כך, כי כל האיסור הוצאה לקרמליס רק בדרבונון. אז חזל לא גזרו גזירה לגזירה. נמצא אם כן, שישנם ארבעה אופנים שבהם מותר לשפוך מהבית אל החצר. האופן הראשון, אם יש בחצר שיעור של 400 על 400. האופן השני, אם יש גומה. האופן השלישי, בימות הגשמים. האופן הרביעי, אם החצר סמוכה לקרמליס.